יופי, יעל, גם הצטרפה אני רואה. אחלה, בואו נתחיל, טובת אלה שהגיעו בזמן, בואו נתחיל. לקחנו את השרת שלנו, חיברנו אותו בפקודה אחת לסיקוולייז, על ידי זה שהתקנו את חבילה שנקראת סיקוולייז CLI, ובפקודה אחת הצלחנו לחבר את השרת שלנו לבסיס נתונים. פקודה אחת עם סיקוולייז CLI יוצרת לנו מודל חדש ואת המייגריישן שלו, וככה יצרנו את המודל של היוזר, ואנחנו יכולים להתחיל להשתמש במודל של היוזר לאינטראקציה עם הבסיס נתונים. בוא נכתוב קצת טסטים לשרת שעשינו. אז בתוך routes יש לנו קובץ users.spec.js שבתוכו אנחנו נכתוב טסטים לשרת שלנו. איך אנחנו בודקים, עושים טסט לשרת שמחובר לבסיס נתונים? אז הרעיון באינטגריישן טסט זה שאנחנו גם בטסט צריכים לעבוד עם בסיס נתונים. אנחנו גם רוצים לבדוק התחברות לבסיס נתונים, שימוש במודלים שלנו, ולידציות שמגיעות עם המודלים שלנו שראינו שאנחנו עושים עם סיקוולייז. כל הדברים האלה אנחנו רוצים בטסט שלנו, ועל כן גם הטסט צריך לעבוד עם בסיס נתונים. מה שחשוב זה שהטסט יעבוד עם בסיס נתונים משלו, שחלילה בטסט אתם לא תקלקלו איזה בסיס נתונים של פרודקשן או משהו. אז הטסט נאכלס, ניצור בסיס נתונים לטובת הטסט, ככה שהוא לא יטנף לנו את בסיסי הנתונים בסביבות השונות. אז מה אני יכול לעשות? אני יכול להגיד שההתחברות לבסיס נתונים, שהגדרנו את ההתחברות לבסיס נתונים ב-config.json, אז פה אני יכול להגיד שההתחברות לבסיס נתונים היא על ידי משתנה סביבה. אז במקום לעשות dialect ו-storage, אני יכול להכניס משתנה סביבה לפה, ואני יכול להגיד, המשתנה סביבה נקרא use env variable, אני חושב, רגע, כן, נקרא, במקום dialect ו-storage הוא נקרא use env variable, והמשתנה סביבה יהיה use env variable, תשתמש במשתנה סביבה database URL. אז התחברות לבסיס נתונים שלנו נעשית באמצעות משתנה סביבה שנקרא database URL, וככה גם אני שומר על סודיות, אני לא מפרסם את הפרטי התחברות שלי בתוך ה-config json, מה שאמרנו שאנחנו לא רוצים לעשות. אנחנו רוצים לשמור את הפרטי התחברות הסודיים כמשתנה סביבה, אז הגדרתי לו פשוט איזה משתנה סביבה הולך לשמור את הפרטי התחברות. עכשיו אם אני רוצה להריץ את הסרבר שלי, אני בלונץ' ג'ייסון יריץ את הסרבר שלי עם משתנה סביבה, יוסיף env, ואני אוסיף משתנה סביבה database URL עם הפרטי התחברות לדאטאבייס שלי, שזה sqlite db.sqlite. ורק נראה שזה עובד, נעשה run לסרבר שלנו שוב, ואנחנו נראה שאנחנו the URL argument must be of type string, received undefined, invalid arg type. אז database URL,
זה בסדר. ו... אוקיי, SQLite הוא צריך, אני חושב יוזרניים וסיסמה, אז אנחנו נשאיר את זה ריק. אוקיי, ונשים פה שטרודל נראה לי, DB SQLite, אולי זה זה. אני לא זוכר את הפורמט של הדאטאבייס URL, אבל נראה לי זה ככה. ובוא נראה שזה עובד, אז נעשה איזה בקשת פוסט, כן, הדאטאבייס שלנו נראה שעובד בסדר. אוקיי, אז מה בעצם אמרתי לו? אמרתי לו שאני רוצה להתחבר לדאטאבייס על ידי משתנה סביבה. זה בדרך כלל הצורת התחברות שאתם תרצו, דרך משתנה סביבה. השימוש במשתנה סביבה מאפשר לי לשנות את הדאטאבייס פר סביבה שאני עובד איתה, וזה מאפשר לי גם בסביבת הטסט לעבוד עם דאטאבייס אחר. לדוגמה, אני יכול להגיד בלונץ' ג'ייסון, שכאשר אני מריץ את הטסטים, כשאתה מריץ את הטסטים, תעבוד עם משתנה סביבה ותיצור דאטאבייס שנקרא db.test.sqlite, ואז הטסטים עובדים בבסיס נתונים נפרד. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יכולים לגשת לכתוב את לכתוב את הטסט שלנו בלי החשש שאנחנו הולכים להרוס משהו מהמידע שלנו. אוקיי, אז מה שאנחנו עושים כשאנחנו עובדים עם בסיס נתונים, אנחנו צריכים להכין את המידע שאם אנחנו בודקים את ה-API של users, במקרה הזה, אנחנו עושים טסט ל-API של users, אז אנחנו צריכים לאכלס את הדאטאבייס שלנו עם מידע מסוים, שהוא יהיה קבוע כל פעם בתחילת טסט, תמיד הדאטאבייס שלנו יכיל מספר שורות עם נתונים קבועים בתוכה. אוקיי, אז לפני כל טסט אנחנו מוחקים את הבסיס נתונים, מנקים אותו, שמים מידע קבוע. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אנחנו ניצור עוד before each. ובתוכו אנחנו נשים פונקציית הסינק, ומה שאנחנו נעשה בפונקציה הזאת, אנחנו הולכים create a new users table. כלומר, אנחנו הולכים למחוק את כל הטבלת יוזרים וליצור טבלה חדשה ונקייה. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נתפוס את המודל של היוזר, מתוך התקייה של מודלס, ואנחנו נריץ בה before each את user.sync. ליצור יוזר, טבלת יוזרים חדשה. אנחנו ניצור עוד before each, ובטבלה before each הזה אנחנו הולכים לאכלס populate the users table with a single user, עם user מסוים. נאכלס את הטבלה הזאת. אז נאכלס את הטבלה שלנו עם יוזר מסוים, אז נשים פה טבלת הסינק, ונעשה user.create, וניצור לנו איזה שורה אחת בטבלה, ונגיד שהטבלה שלנו מכילה שורה אחת. אז יש לנו, בוא נסתכל, יש לנו את היוזר הזה.
אוקיי, ונשים פה await. אז יצרתי מצב שלפני כל טסט אני מנקה את הטבלה של היוזרים, אני יוצר בשורה אחת. ועכשיו אני יכול להתחיל להריץ את הטסטים שלי. הטסט לקחת יוזר אחד. עכשיו אני גם יכול להפריד את היוזר, את הטסטים יותר מסודר, כי שמתי את כל הטסט, כל הטסטים שלי שמתי בתוך איט אחד, טסט אחד, כי כל הזמן הייתי צריך לשמור בזיכרון, לשמור בזיכרון את היוזר שיצרתי. אז עכשיו יש לנו כל פעם בטבלה של היוזרים יש לנו שורה. אנחנו יכולים להפריד את זה למספר טסטים. טסט ראשון, אנחנו... בואו נסתכל על ה-API השונים שיש לנו. טסט ראשון נבדוק את ה-get של כל היוזרים. אז נעשה it should get all the users. נכתוב טסט לתפוס את כל היוזרים. נשלח בקשה לשרת שלנו, axios.get, לכתובת localhost 3000 API users, ננסה לתפוס את כל היוזרים, axios מחזיר חזרה promise, אז נשים לפני זה await, ונשים פה async, אנחנו נקבל חזרה response, ואנחנו נקבל את הדאטה שלנו, כמה, ואנחנו יכולים להסתכל על הדאטה דרך הריספונס נקודה דאטה. מה אנחנו מצפים לקבל בדאטה פה? אז בואו נעשה נוודא בטסט שלנו שיש לנו שוויון בין דאטה נקודה length לאורך של הדאטה צריך להיות שווה לכמה בטסט הזה אנחנו עושים get לכל היוזרים שולחים בקשה לשרת שלנו מה אנחנו מצפים לקבל? אחד, כן כי יש לנו יוזר אחד שהכנסנו פה אז זה בודקים את ה-API של הגט הזה. בודקים את ה-API של הפוסט הזה. אז את זה יש לנו בקשה פה, אנחנו עושים פוסט, אנחנו מצפים שאנחנו מקבלים את 201, אנחנו מסתכלים על ה-user data, ואת כל השאר בואו עושים בהערה בינתיים. אוקיי, אז נמחק את ה-it only. אנחנו שולחים בקשת פוסט ל-API users, אנחנו שמים first name, last name, email, role ו-password. אנחנו מוודאים שהתשובה שאנחנו מקבלים היא 201. ואנחנו יכולים גם להסתכל האם יש לנו שתי שורות בטבלה. אז אנחנו יכולים לקחת את ה-user, להריץ find all. למצוא את כל היוזרים בבסיס הנתונים שלנו ולהגיד שהסרט איך זה נקרא? strict equal שמספר היוזרים שלנו שכרגע יש בבסיס נתונים יש לנו שתי יוזרים אוקיי, אותו דבר אנחנו יכולים לעשות ב... בואו נסתכל על ה-API הבא. ה-API הבא עושה get ל-API users עם ID מסוים. אז אנחנו יכולים לעשות it get single user. ולהשתמש ב-axios כדי להוציא בקשת get. ל-URL localhost 3000 API users
עם ID מסוים, ID 1, יש לנו יוזר 1 כברירת מחדל. אז נחפש יוזר 1, ואנחנו נקבל ריספונס, ואנחנו יכולים לעשות strict equal שהריספונס, הדאטה שקיבלנו, ה-first name הוא equal ל-first name ששמנו פה, יריב. אוקיי, ברגע שמתרגלים לזה, אולי זה קצת נשמע מוזר, אבל ברגע שמתרגלים לזה הרבה יותר קל לדעתי מפוסטמן. גם הטסטים שאני כתבתי נראה לי לקח יותר מהר לעשות מפוסטמן. אותו דבר על delete, אותו דבר על put, אז אנחנו עושים delete single user. אז הוא לקח בקשת אקסיוס ונעשה בקשת delete ליוזר אחד, ואנחנו נצפה שהריספונס נקודה סטטוס הוא יהיה 204, ואנחנו יכולים גם לבדוק כל פעם שהשתמשנו בפונקציית ב-await, צריך לראות שיש לנו async, ואנחנו יכולים לראות גם שהיוזרים, אם נשלוף את כולם מהבסיס נתונים, אז אנחנו נקבל מערך שהאורך שלו הוא 0, כי מחקנו את האיבר האחד שהיה לנו. עכשיו מעבר לזה, פה אתם יכולים לבדוק את כל המקרים, 404 אם אתם מסמים ID לא נכון, זה גם היה בדיקה טובה, מה קורה אם אני שם ID 2? אוקיי, לא בדקנו פה את כל המקרים, רק את המקרים של הצלחה, אבל גם צריך לראות שמקרים של כישלון אנחנו גם בודקים, וגם רואים שאנחנו מחזירים את התשובה הנכונה. אם אתם משתמשים בכלים כמו פוסטמן או סוואגר, הרבה פעמים אתם תראו שאתם לא תיקחו את כל, אתם תבדקו טוב את ההצלחות, אבל את הכישלונות השונים אתם הרבה פעמים לא תבדקו את כל התרחישים השונים של כישלונות. וכשאתם כותבים את זה בקוד, זה הופך להיות הרבה יותר קל. אני שם פה ID של 2 ואני בודק שאני מקבל חזרה סטטוס של 404. ואנחנו יכולים גם את הטסטים לשים breakpointים, לראות איך הם רצים, אז נשים breakpoint בכל אחד ואחד מהטסטים ונריץ אותם. ולמה הוא לא עצר לי בברייקפוינטים וגם לא היה? אוקיי, יש לנו פה address in use, כי אנחנו מריצים כבר את השרת על פורט 3000. אז בואו נריץ שוב. משום מה הוא הריץ לי את הטסטים של סיקולייז גם, ולידיישן, אוקיי, יש לנו איזה should get all error, ולידיישן error, אז ה-before each, יש לנו איזה before each פה, שאנחנו יוצרים יוזר חדש, ושמנו איזה ולידיישן שלא עברנו אותו, אז הוא נכשל, איזה ולידיישן שמנו? Validation error. מעניין. אז אחד הוולידציות שלנו ששמנו ל-users שלנו, validate first name not empty true, ו-validate ל-email is email true. אבל ה-email שלנו זה email תקין. וה-first name גם, אוקיי, בוא נוריד ID ובוא נוריד updated וככה. אוקיי, אז עכשיו הטסטים רצים, ה-get all users נכשל, מסיבה לברורה. הפוסט שאנחנו עושים פה, הפוסט עבד. ה-get all users, למה הוא נכשל? הוא נכשל כי לא שמנו JWT, אוקיי, אז זה הגיוני שהוא ייקשה. הפוסט שלנו עבד.
הגט סינגל יוזר גם ייכשל כי לא שמנו JWT. גם הדיליט סינגל יוזר גם אמור להיכשל כי גם לא שמנו JWT. אוקיי, אז בכל הבקשות האלה אנחנו צריכים לעשות לוגין לפני. מה שאתם יכולים לעשות, אנחנו יכולים ליצור JWT token ולבדוק את הכלים ולבדוק את הבקשות עם token. אז אנחנו יכולים ליצור JSON web token. לקחת את מתוך הספרייה של JWT, וליצור לנו איזה טוקן בטסט, ובביפור איץ', באחד הביפור איץ'ים, לעשות עוד ביפור איץ', שבו אנחנו ניצור לעצמנו איזה טוקן. אז אנחנו נעשה jwt.sign user ID 1 עם סיקרט, לפי הסיקרט ששמנו. אז אנחנו צריכים לראות את הסיקרט שלנו. הסיקרט של JWT, השתמשנו באיזה סיקרט שאנחנו עושים לוגין, אנחנו מייצרים JWT עם user ID עם סיקרט, סאם סיקרט. אוקיי, וזה ייצור לנו, JWT token. הפרמטר השלישי זה איזה callback. שבcallback הזה אנחנו נגיד שנשמור את הטוקן. ונקרא לדון. לא צריך פה הסינק ב-before each, צריך להעביר את הפונקציה done ולקרוא לה בקולבק. זהו, ואז אתם יכולים גם לקחת את הטוקן ולעשות את הבקשות שהן סודיות, פשוט לקחת בקשה סודית, לדוגמה get all users ולשים פה headers, לעשות header של authorization, להוסיף bearer ואת הטוקן שלנו. עכשיו זה אמור לעבור, זה אותו דבר לעשות לכל האחרים. נראה שזה עובר. שמתי את הארווית, כן. אוקיי, אז עכשיו, לא, זה עדיין לא עובד, למה? מה שווה הטוקן שלנו? הטוקן, בוא נריץ שוב. הטוקן שלנו הוא undefined. למה הוא undefined? כן, זה הגיוני. עכשיו הטוקן שווה למשהו. הוא עדיין משום מה נכשל לי, אז הטוקן לא, הוא לא לגמרי קיבל את הטוקן שיצרתי. אז גם יש לו איזה ארור פה. ה-user out to set passport. ה-user out, כשאנחנו מבקשים את כל היוזרים, הוא עושה אותנטיקציה עם JWT. יכולים לשים breakpoint ב-JWT. לראות האם הוא מגיע לפה. הוא מגיע לפה והיוזר ID הוא 1, הוא מחפש יוזר עם ID 1 והוא לא מוצא יוזר, כנראה הוא פשוט לא יוצר את ה-ID של היוזר, זה לא תמיד 1, כנראה הוא כל הזמן יוצר יוזר חדש וה-ID של, רגע, סליחה, כשעושים sync
אז אפשר לתת לו אופציה שעושים סינק, אפשר להגיד לו למחוק את הבסיס נתונים. נראה לי, אני לא בטוח שהוא מוחק את הבסיס נתונים כאן. אני אסתכל סיקוולי סינק. כשאנחנו שמים סינק, אנחנו יכולים להכניס לו, מה זה paranoid if two only non-deleted items will be updated. Transaction silent. SQLize model sync delete table. SQLize sync יכול איכשהו למחוק את הטבלה, אני לא זוכר איך הוא עושה את זה. Force true נראה לי. עכשיו נראה לי גם על העבל. ועכשיו הוא באמת מצא לנו את היוזר. אוקיי. ועכשיו זה עבד. אוקיי, אז כשאתם עושים, לוקחים את המודל שלכם ואתם עושים סינק כדי ליצור את הטבלה, בטסטים אני שם force true כדי שהוא ממש ימחק את הטבלה וייצור אותה מחדש. מקודם הוא לא מחק את הטבלה ומצר אותה, יצר אותה מחדש. אוקיי, אז בטסטים אני ממש עובד עם הבסיס נתונים. אני מנקה את הטבלה, יוצר אותה מאפס, מאכלס אותה בדאטה לטסט ומריץ את הטסטים. אוקיי, הרבה מהדברים האלה אתם יכולים ליצור גם, אתם לא צריכים לשכפל את הפונקציות האלה, אז לנו יש ספרייה של טסטים, והרבה דברים, הרבה דברים יש לנו בספרייה שעושים את זה בלי השכפול קוד, שאתם שמים את כל ה-before reachים האלה באיזה פונקציות גנריות, שהרבה יותר קל להשתמש בהם, אז כן אפשר להפוך את זה בצורה הרבה יותר מסודרת, במקום לשכפל את הקוד הזה בין כל טסט. אבל גם, כמו שאמרתי, טסטים זה עניין של התרגלות. ככל שתעבדו יותר עם טסטים, תרגישו יותר בנוח, ויהיה לכם הרבה יותר קל מלעבוד עם סוואגר ופוסטמן. הקוד שלכם יהיה יותר איכותי, אתם תבדקו יותר מקרים, והאפליקציה שלכם תעשו יותר דיפלוימנט באיכות יותר גבוהה, והאפליקציה שלכם תהיה יותר טובה. יופי, מגניב. אז זה התרגיל כשאנחנו משלבים אותו עם דאטאבייס, עם טסטים, משתנה סביבה להתחבר עם טסטים וכל העבודה כמו שצריך עם טסטים. בואו נחזור, בואו נצא מזה ו... נחזור לתיקייה 07 דאטאבייס, שהתחלנו לדבר שם על דאטאבייס, והתחלנו לדבר על relational דאטאבייס, ב-relational demo. אוקיי, אז נחזור לפרויקט הפשוט שעשינו. שלא שילבנו SQLi CLI ולא היה לנו הרבה קבצים, היה לנו רק מודל אחד של to do עם title description when ופונקציה להתחבר לבסיס נתונים של SQLi, ועל המודל הזה יש לנו קובץ main שאנחנו לקחנו את המודל ועשינו איתו כל מיני פעולות, create, read, אין אפשר, אתם יכולים לשחק עם ה פרויקט הזה ולנסות לשחק עם המודל ולעשות עוד פעולות. מה שאני רוצה עכשיו לדבר זה על associations, על קשרים בין טבלאות. הפרויקט שלכם הולך להכיל הרבה טבלאות. אוקיי? אז עכשיו, עד עכשיו עבדנו עם מספר טבלאות יחסית מצומצם. היה לנו טבלה של users, פה יש לנו טבלה של to do, היה לנו מספר טבלאות מצומצם, אחד. והרבה פעמים יהיה לכם בפרויקט הרבה טבלאות.
והרבה פעמים הטבלאות האלה יהיו קשורות אחד לשני. אז יהיה לכם קשרים בין טבלאות. לדוגמה, אם יש לנו טבלה של to do ויש לנו טבלה של יוזרים, אז יכול להיות שהטבלה של to do קשורה לטבלה של היוזרים. יכול להיות שכל יוזר בטבלה שלנו יש לו רשימה של to do task שהוא צריך לעשות. אוקיי, אז כשאנחנו מדברים על קשרים בין טבלאות, אנחנו קוראים לזה associations. When a table refers to data from another table. ואני מניח שיצא לכם לשמוע על המושג אסוציאציות בין טבלאות. איזה קשרים בין טבלאות בבסיסי נתונים אתם מכירים וקיימים ויכולים להיות לנו בבסיס נתונים שלנו? אז what kind of associations do we have? איזה סוגי אסוציאציות יש לנו, קשרים בין טבלאות בבסיס נתונים? אחד כן, הם טוען. בדיוק, יפה. אז יש לנו... יש לנו אחד לאחד, one to one. בוא ניתן דוגמה ל-one to one. יש לנו טבלה של יוזרים שיש לנו נניח ID ו-first name, זה טבלה של יוזרים, ויש לנו נניח לכל ויש יוזר אחד נניח בטבלה שזה אני, ויש לנו עוד טבלה שהיא user settings. settings של כל user. ובסטינג של כל user יש לי ID וזה settings is ads. האם היוזר רוצה לראות הודעות. עכשיו איך אני מקשר בין הטבלה של ה-user settings ל-user שהיא קשורה אליו? מה אני צריך לעשות מבחינת המבנה של הטבלאות? יש רעיון איך אני מקשר one to one, איך אני יכול לעשות קשר בין הטבלה של היוזרים לטבלה של היוזר סטינגס באמצעות המבנה של הטבלה. איך אני יכול להגיד שיש לי יוזר סטינגס עם אחד שהוא רוצה לקבל הודעות, ושורה הזאת צריכה להיות מקושרת לשורה הזאת. אז יפה, אז פאבל אומר לקשר במפתח זר. אז באמת אני יכול לקשר במפתח זר. אז אני יכול להוסיף לאחד הטבלאות, אני יכול להוסיף עמודה שנקראת user ID, ואז אני מוסיף עמודה ואני שם בעמודה הזאת את הפריימרי קי של השורה שהיא קשורה אליו. אז אני שם פה user ID, אני שם אחד כי הוא קשור לשורה אחת. בוא נשנה פה 10 ו-42, הוא קשור לשורה 10. עכשיו ב-one to one שימו את ה-ID על אם יש לכם אובייקט של יוזר שיכול להיווצר ויכול להיות שאין לו יוזר סטינגס. כלומר, זה יכול להיות שיש לי יוזר שאין לו שורה ביוזר סטינגס, אז שימו את ה-ID במי שיכול להיות שהוא נל ביוזר סטינגס. אם יש לי שורה שאין לה יוזר סטינגס, אז שימו את ה-ID ב-user settings, ולמרות שאני יכול לשים גם settings ID את הקשר לשורה לטבלה בטבלה הראשונה, בגלל שיכול להיות לי user בלי settings ID, אז יהיה הרבה יותר נוח עם העמודה המקשרת תשב פה. אז זה one to one. אז קשר נוסף שאמרתם יכול להיות לי one to many.
one too many. אז נניח יש לנו טבלה של יוזר, ולכל יוזר יש לנו עכשיו טבלה של גם יוזר, יש לנו גם טבלה של to do. טבלה של to do מכילה ID, מכילה title ו-description של to do tasks. לכל יוזר בבסיס הנתונים שלי יכול להיות הרבה to do tasks. אז איך אני יכול לייצג את הקשר הזה באמצעות המבנה של הטבלה שלי? אם לכל יוזר, one user can have many rows of to do's. אז איך אני יכול לעשות את הקשר one to many? לייצג שיוזר יריב יש לו הרבה שורות של to do באמצעות מבנה של הטבלה. אז אני יכול באמת בטודו לשים עמודה של יוזר איי-די כמו שאמרתם, ואז ליצור פה כל מיני שורות, נניח איי-די אחד מקושר ליוזר איי-די 10, זה מקושר ליוזר איי-די 10, ויש לנו עוד שורה שהיא גם מקושרת את היוזר ID 10, ועוד שורה שהיא גם מקושרת את היוזר ID 10. אוקיי, אז זה ה-one to many. עכשיו יש לנו עוד קשר שהוא many to many. אנחנו יכולים M שורות מטבלה אחת מקושר ל-N שורות מטבלה אחרת, אנחנו קוראים לזה many to many, קשר של many to many. לדוגמה יש לי טבלה של tags. tags, אני רוצה לתייג כל to do task לאיזה קטגוריה הוא נכנס, קטגוריה של קניות, קטגוריה של עבודה וכו וכו. אז אני רוצה לשים תגיות, אז אני שם תגי, אני יוצר טבלה עם ID וטאג נאים, ויש לי קטגוריה של שופינג, ויש לי קטגוריה של דוגס, ויש לי קטגוריה של work. ואני אומר שלכל to do task יכול להיות מספר טאגים, וכל טאגים יכולים להיות קשורים לכמה to do task. אז לקשר הזה אנחנו קוראים many to many. עכשיו איך אנחנו מייצגים מבחינת הבסיס נתונים שלנו, איך אנחנו יכולים ליישם קשר כזה של many to many? רעיונות, איך אנחנו מיישמים קשר כזה בבסיסי נתונים? בטבלה מקשרת. יפה, אז אנחנו צריכים ליצור איזה טבלה מקשרת, אז אנחנו צריכים ליצור איזה טבלה שנקראת to do tags, ובטבלת to do tags, כן, אז בטבלת to do tags אנחנו יוצרים טבלה שמכילה ID, מכילה tag ID ומכילה to do ID. הטאג של shopping שזה tag ID 1 מקושר ל-to do 1 ו-3, אז יהיה לנו to do ID של 1 ו-tag ID, tag ID 1 יהיה גם מקושר ל-to do ID 3.
זה מקושר לשניים מזה. מספר 2 מקושר לטג ID dogs ו-walk. אז to do ID 2 מקושר לטג ID dogs ו-walk, אז מקושר לטג 2 והוא מקושר גם ל-walk, לטג 3. וככה אנחנו מייצגים את הקשר הזה באמצעות טבלה מקשרת. עכשיו כל הקשרים שאנחנו יצרנו ואיך אנחנו עושים אותם קשורים לבסיסי נתונים רלציוניים. בבסיסי נתונים שהם לא רלציוניים כמו מונגו, אז ליצור את הקשרים האלה יש אין סוף דרכים. יש ליטרלי אין סוף דרכים ליצור קשרים של אסוציאציות בין נתונים. מה שאומר זה כשאנחנו מארגנים את הדאטה שלנו, את הבסיס נתונים שלנו, אנחנו צריכים ליצור משהו שנקרא entity relational diagram. ומומלץ לעשות את זה כמה שיותר מוקדם, עוד בשלב התכנון של האפליקציה. הרבה פעמים שאני מתחיל אפליקציה, אני מתחיל לתכנן אותה משלב הדאטה, משלב איך יראה הבסיס נתונים שלי. Entity Relational Diagram זה סוג של דיאגרמה כזאת, שמייצגת לנו את הטבלאות שלנו ואת הקשרים שיש בין כל טבלה. זה משהו אחד שמומלץ לעשות לפני שמתחילים לטבוע בקוד ולחסום את השורות קוד הראשונות, לראות את המבנה, אפילו אם זה לא הכי מדויק עד הפיפס הקטן, אבל לעשות מבנה של הישויות של הטבלאות שיש לי בבסיס נתונים. אז זה משהו אחד שמומלץ לעשות לפני שמתחילים לכתוב את הקוד. משהו נוסף שמומלץ בחום לעשות לפני שכותבים את הקוד, זה משהו שנקרא query analysis. אחרי שיש לי את המבנה של הבסיס נתונים, איזה שאילתות, ושוב, זה מאוד בגדול, כי כמובן הדברים משתנים, איזה שאילתות הולכות להיות לי על הטבלאות? לדוגמה, הולך להיות לי select where, והולך להיות לי כל מיני joining. והולך להיות ככה מאוד בכללי, לפי המסכים ולפי המידע בכל מסך שאני הולך ליצור, איזה שאילתות אני כנראה הולך לעשות. Query analysis, יש כל מיני דרכים לעשות את זה, אחת מהם זה פשוט לכתוב שאילתות SQL כאלה, שהם estimation של איזה שאילתות הולכות להיות. ה-entity relational diagram וה-query analysis גם הם שני דברים מאוד מרכזיים שמומלץ לעשות לפני שכותבים את האפליקציה, כי זה הרבה פעמים עוזר לנו לבחור את הבסיס נתונים הנכון. כי לא תמיד צריך לבחור בסיס נתונים רלציוני, ולא תמיד צריך לבחור בסיס נתונים של מונגו. יש חוזקות לזה ויש חוזקות לזה. הבנה של ה-entity relational diagram וה-query analysis עוזרים לסייע לנו לבחור את הבסיס נתונים הכי מתאים למשימה. כי בגדול האפליקציה שלנו הולכת להיות מורכבת מהרבה סרוויסים והרבה בסיסי נתונים. וכל משימה יכול להיות לבסיס נתונים מסוים שיותר מתאים למשימה. ואם נבחר את הבסיס נתונים המסוים המתאים למשימה, יש מצב טוב שאנחנו, השרת שלנו יעבוד פי 100 יותר מהר מאשר נבחר את הבסיס נתונים הלא נכון למשימה. בואו נצא הפסקה. נצא לרבע שעה הפסקה. נצא הפסקה עד 2:05, ונראה איך אנחנו לוקחים את האסוציאציות האלה אחרי ההפסקה, ואנחנו ממשים אותם עם סיקוולייז, ואחרי זה אנחנו נדבר קצת על מונגו, ונתעסק קצת במונגו. אז הפסקה עד 2:05. בירולשנל, מימנו את כל הדברים האלה. עוד פעם? כל זה נכון רק בירולשנל דאטאבייס. נכון, המבנה, רגע,
יש אסוציאציות גם במונגו, רק אסוציאציות, המבנה שיצרנו פה של הטבלאות זה נכון ל-relational, הייצוג של האסוציאציות ששמנו פה, להוסיף עמודה על זה במונגו זה, זה יכול לעשות בכל מיני דרכים. ב-relational זה יכול לעשות רק בדרכים מסוימות שציינו פה. אז מה שציינו פה מתאים למימוש של אסוציאציות ב-relational, כן. ואנחנו נדבר גם על אסוציאציות במונגו. תודה. טוב, אז נחזור ב-2:05.